כל עם ישראל שיתפלל לשלומו, שיחזור, יחזור למה שיהיה, לפחות שיהיה, לפחות שיהיה, לא יותר מזה. זהו. בורא עולם, שיחזק אותו, שישמור עליו, שייתן לו לחזור לחיים נורמליים. זהו, מה אני מבקש? כלום. איזה פדיחות, מה זה הפדיחות האלה? מה זה זה לומדים לאנשים להתקרב עד הגבול? עד הגדר! זזו, וחוץ מזה, ילד של 3 שנים, נשאר לו עוד חודשיים, עוד חודשיים רק, חודשיים. תנו להם תפחדים, תשיגו אותם אחורה, תנו לחדשים להיכנס, ותחסו את הילד, בא ל... 10 מטר, 5 מטר מתקרבים לגדר, מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? להזיז אותם 300 קילומטר אחורה, ממי מפחדים? מה אלה, כבשים? בעדין הכבשים? אני לא מבין. תפילות, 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 רק תפילות. תעשו טובה, חבר'ה. תשפיעו, תשפיעו קצת. הגיע הזמן. אני כועסים, אני לא מבין.